אני אלך לטיפול, או בואי לטיפול זוגי לפני שאני אפרד. אז מה לגבי הנרקסיסטים שהולכים לטיפול? אין בכלל כאלה שהולכים לטיפול. אז כן, ודאי שישנם נרקסיסטים שהולכים לטיפול נפשי. אבל ברוב המקרים הם עושים זאת כדי להיות נרקסיסטים טובים יותר, ומניפולטורים מקצועיים יותר, שיוכלו להשתמש עליכם בשפה מקצועית שהם לומדים בטיפול. הם הולכים לשם, מבינים מה שהם צריכים לעשות כדי לשנות ולשפר רק למראית עין, כך שתראו גרסה מסוימת, ורק את הגרסה המסוימת הזאת של המציאות, כדי שהם ימשיכו לעשות מה שהם רוצים לעשות. אתם תראו פעמים רבות שהנרקסיסטים אומרים שהם מתכננים ללכת לטיפול, כי אתם מבקשים מהם לעשות זאת, אך הם אף פעם לא באמת עושים זאת בפועל, או שהם תמיד ממשיכים לדחות את זה. לפעמים זה רק כדי לגרום לכם להישאר, כי אתם אומרים או אומרות, אני הולכת לעזוב, אלא אם כן תיכנס לטיפול. ופתאום, צלצול טלפון, היי, רינג רינג, אני בטיפול עכשיו, תדמיינו לעצמכם. מפני שהם עושים את מה שהם צריכים ברגע זה, כדי להשפיע, להטעות ולעשות מניפולציות, על מנת לשמור עליכם, שלא תעזבו, ולהיות האדם שהם רוצים שתהיו. זה פשוט משחק בשבילם. עכשיו, אם יש לכם מישהו שמתכוון באמת לעשות טיפול, זה מעולה, זה נהדר. נסו להסיר את היחסים מהשולחן. תוריד את זה לגמרי מהאופציה, לבינתיים, ותראו כמה זמן זה מחזיק. אם זה נמשך זמן רב ואתם באמת רואים שינוי בהתנהגות, ייתכן שיש כאן משהו, אבל לרוב, מיד כשאתם נפרדים ויוצאים מהתמונה, הם גם עוזבים את הטיפול, כי למה להם? ואז זה מוכיח שהטיפול הוא לא בשביל שהם יהפכו לאנשים טובים יותר, וכתופעת לוואי יתקנו את הזוגיות איתכם, אלא כמניפולציה, כדי שתישארו. אז קרה לכם פעם שנרקסיסט או אקס-רייל אמר, אני אלך לטיפול, רק אל תעזבי? ואיך הגבתם? מה עשיתם? נתתם את ההזדמנות? אני ממש אשמח לשמוע בתגובות. ואם התחברתם, תעקבו אחריי לעוד.